חז"ל אומרים, סוטה, יש איש כי תסטה אשתו מעליו ומעל, כי תסטה, צריך לכתובים, סוטה כותבים, סוטה, סוטה כותבים, סמך, לא משין. למה התורה כתבה כי תסטה אשתו משין? מה התורה? כי תסטה, כי תשתה כתיב, שוטה. אין אדם חוטא אלא אם כן נכנסה ברוח שיתות. זאת אומרת רבותיי, רוח שטות לוקחת את האדם רבותיי ומעבירה אותו על דעתו ועל דעת קונו. האדם מאבד את האישיות שלו, מאבד את הזהות שלו. קנאת האהבה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. אז יש כאלה חושבים, מוציאים את האדם מן העולם, אז מתים. לא רק זה הפשט. קנאת האהבה והכבוד, רבותיי, את האהבה מוציאה את האדם מן העולם, היא מוציאה אותו מהעולם שלו. הוא לא נמצא פה. הוא נהיה כמו שיקור, הוא לא פה. לפעמים אנשים אומרים, אתה מסתכל עליו, תראו, הוא לא פה. מה הוא לא פה? הוא פה. הגוף שלו פה, תראה איפה המוח שלו, זה דח מוחו, דרך הוא נראה. הוא לא פה, זה מחלוע לגמרי. מה? הוא לא פה. זה נקרא מוציאים את האדם מן העולם. רבותיי, תאווה לוקחת לאדם את הראש. הוא לא שולט על עצמו, הוא לא שולט על ליבו, הוא לא שולט על מחשבותיו, הוא לא שולט על עיניו, הוא לא שולט על ידיו. הוא כל כולו אסור. יש לו דין של שוטה. יש לאדם הזה, רבותיי, דין של שוטה גמור. אין לו שכל. אין לו דעת. אין לו משהו להכריע בכלל, מה, אם כן לעשות, הוא לא שולט. הוא כמו נשאב. נשאב אחרי, כמו הוא שואב, לוקח אותו כמו אבן השואבת, כמו מגנט, הוא לא שולט על עצמו. וזה רבותיי, אנחנו צריכים לדעת ולהכיר את המציאות. רבנו הגדול, בעל ספר התניא, רבי שניאור זלמן מלאדי, עליו השלום, שהיה קודש קודשים, הוא שואל שאלה. ואיך יכול להיות שבשמיים בכלל דנים את האדם? על עבירות. תגידו לי רבותיי, אתם יודעים, כל אחד היום שרוצים להוציא אותו מהתיק שלו, מביאים ראיות שהוא לא היה שפוי באותה שעה, והוא יוצא, אפשר לדון אותו. הוא לא קשיר. אומר בעל התניא, תגיד לי, אם חז"ל לימדו אותנו שאין אדם חוטא אלא אם כן נכנסה ברוח שטות, זאת אומרת שבתורה הוא היה שוטה. איך אפשר בשמיים לדון שוטה? הוא עשה עבירה, אבל הוא שוטה. אז איך אפשר לדון אותו? הרי אחרי שוטה וקטן, אין למי לדבר. שאלה קשה, אה? אומר בעל התניא, אכן צדקת. לא דנים את האדם בשמיים על העבירה. כי על עבירה אי אפשר לדון, כי בתור רגע הוא שוטה. על מה דנים אותו? למה הלכת למקום של עוון ועבירה ששם לא תשלוט על עצמך? למה הגעת לשם? למה הלכת למקום הזה? למה לא נשמרת מללכת במקום שאתה יודע שאתה תטבע בו? מללכת במקום שאתה יודע שאתה לא יכול להחזיק בו מעמד? מללכת למקום שאתה יודע שהמקום הזה ייקח אותך למקומות לא טובים, יאבד לך את החושים, יאבד לך את כוח השליטה והשפיטה, אתה הופך להיות חתיכת אפס, אתה נגרר עם הזרם, עם הזרם, לא כן הרשעים כי אם כמות אשר תדפנו רוח. אתם יודעים היום ברחוב, באיזה מילה משתמשים הכי הרבה? כמות אשר תדפנו רוח. נו מה, אתה כבד, אתה לא זורם? תזרום אחי. מה זה הזרימה הזאת? ללכת עם הזרם. כולם עושים, אני עושה אחרת, תנועת העדר. מה השטות הזאת? למה שאני אעשה מה שאתה עושה אם אני מבין שמה שאתה עושה זה לא טוב? נו, תהיה כבד, תזרום. טיפשות. כוח השליטה עדיין אצלך אח שלי, הם רק אומרים לך לבוא איתם. שראי ששאר לא הלך בעצת רשעים, דרך חטאים לא עמד ומושב לצים לא ישב. חז"ל אומרים למה? הגמרא במסכת עבודה זרה. הלך, עמד, ישב, שב אדם. אומרת הגמרא, תדע לך שלא יאמר אדם, עזוב, אני לא חבר שלהם, אני לא יושב איתם, אני רק הולך איתם. אני רק הולך איתם. שלמה המלך צועק ואומר, בני, אל תלך בדרך איתם, אינה רגלך מנתיבתם. אני רק הולך איתם, אני לא, חס ושלום, אני לא. כיוון שהלך, סופו לעמוד. אשר לא הלך, אשר לא עמד, לא ישב. הלך סופו לעמוד, עמד סופו לשבת. שמעתם? אין בזה גיבורים.